נעים מאוד, אני רונית, מי שעוד לא מכיר או לא פגש או לא יצא לו, המפקחת של המדע וטכנולוגיה במינהל לחינוך התיישבותי. יש לי עוד שני כובעים שהם גם תקשוב וגם המגמות הטכנולוגיות, אבל אנחנו כרגע בכובע של מדע וטכנולוגיה, חטיבות הביניים. אז תודה לכל המשתתפים שפיניתם את השעה הקרובה לשיח, ללמידה הדדית, וכמו גם להתכווננות משותפת לאתגרים שלנו בחודשיים הקרובים. תודה למי שמצטרף גם מהבית, מי שמגיע מהבית החלופי. תודה לצוות ההדרכה וליעל שמובילה אותו השנה בנחישות וברגישות. במפגש שיש לנו הערב אנחנו נעסוק בשני נושאים גדולים: סלעי יסוד בלימודי מדע וטכנולוגיה שתרומתם לתהליכי ההתפתחות האנושית גדולה, וההשפעה שלהם ניכרת בכל תחום בחיינו. קצת פגשנו את זה גם במפגש רכזים הקודם וגם נפגוש את זה היום. אז האחד הוא התהליך של החקר המדעי, טכנולוגי, חקלאי, שאנחנו נערכים בתקופה הקרובה להציג אותו, את התוצרים שלו, ביריד חקר, שבמרץ רב אנחנו פועלים כדי שהוא יהיה היברידי, כלומר גם מקוון וגם פנים על פנים. והסלע הגדול השני זה ביסוס כישורי שפה, מתוך הבנה שלמשמעות של כישורי שפה בתהליכי החקר. אנחנו משתמשים בשפה לתאר תופעות ותהליכים, לנתח נתונים, להציג תובנות, בעצם מיומנויות חיוניות להבנה והעברה של המסרים שנחקרו. אז נמצאת פה איתנו קרן שייר, שהיא משתתפת קבועה ביריד החקר ומורה מעוררת השראה שתפתח את המפגש. אחר כך נכיר פעילות חקר חווייתית שתכננו במרכז מורים. אני מצרפת כאן הזמנה למי שעדיין לא בחר מה לחקור ולהציג ביריד החקר, להשתמש בפעילות הזו. לאחר מכן אושרה, רכזת מדעים ומורה בבית ספר דרור, בית ספר גדול משמעותי במינהל לחינוך התיישבותי, תשתף בתהליכים שהם עשו אצלם בהקשר לנושאים של המפגש שלנו. נשמח ללמוד וליישם. ולסיכום של המפגש, בסיום אני אסכם בכמה מילים את המתנות שאנחנו מתכננים עבורכם, אז תישארו. מתחילים, ותודה לאורי על המצגת וההקלטות, ואם גם תצליח לתמלל לטובת כל מי שלא עובד אחרי 3:30, בהצלחה. אורי איתנו? אני כאן? לראות המצגת? אפשר להתחיל. אוקיי. אוקיי, אז כמו שתראו. אנחנו נתחיל אבל מתחילים עם קרן, כן, קרן. נכון? זה לא השקופית הזאת. לא השקופית הזאת, זה כאן. אז בבקשה, אולי כדאי שנראה פה כרגע את השקפים, וניתן לקרן ולוורד את הבמה. קרן, את יכולה להתחיל. אנחנו כולנו איתך. הייתי על מיוט. אוקיי. שלום לכולם וערב טוב. שמי קרן, אני רכזת מדעים במקווה ישראל הדתי. אני עובדת כבר כמה שנים על פרויקטים טכנולוגיים, ואני מאוד אוהבת את זה. רציתי לשתף אתכם בכיף של העשייה הזו. אני חושבת שכל מורה, אם הוא יקבל את המשאבים המתאימים מבית הספר, יכול לצאת להרפתקה הזו. אני קוראת לזה הרפתקה כי זה משהו שאתה מתחיל אותו באיזשהו מקום, אתה לא יודע איפה זה בעצם, מה יהיה התוצאה הסופית, כן? ויש דרך לעשות, וזה דבר שהוא מאוד מעניין. מה שאני מחפשת בתהליך בסופו של דבר זה להוציא מהתלמיד את הוואו, את ההתפעלות, את ההצלחה לעשות משהו ולהצליח בו,
משהו שהוא בנה, שהוא עשה, כדי שהם יצאו לעולם כשיש להם את היכולת ואת האמון בעצמם שהם יכולים לעשות דברים עם הידע שיש להם. כי מה שאנחנו עושים בכיתה, אנחנו מקנים ידע, אבל אנחנו לא מלמדים אותם מה לעשות, ואין להם יותר מדי גם אפשרות לבמה של לעשות דברים שיבטאו אותם. והתהליכי חקר כן מאפשרים להם את זה בכל מיני צורות. אז יש לי כאן שתי דוגמאות קצרות של סרטונים קצרצרים שאני אראה לכם למה אני מתכוונת הרגע שאני מחפשת. הראשון זה בעצם מציג פרויקט שאנחנו עושים השנה בנושא של קטיף אוטונומי לאור המצב הביטחוני והזעקות של החקלאים לעזרה. חשבתי שזה מאוד רלוונטי וערכי לעסוק בזה, והם פיתחו כל מיני צורות של קצה זרוע לרכב שטח שיבצע קטיף, ורואים את התלמיד שבעצם הצליח בסופו של דבר להשתמש ולקטוף במוצר שלו. הם חיברו את המוצר, את השיטת קטיף אני אקרא לזה, למקל של מטאטא וניסו לקטוף, ורואים שתלמיד שהצליח לו, אני רוצה שתראו את זה. אני רק יכין, קרן קיבלה מאיתנו 4 שאלות, נכון? מה היו 4 שאלות? יש לך אותם, ורד? כן, אנחנו דיברנו על זה, אבל אחרי הסרטון אנחנו נדבר על הרעיונות, הרעיונות של קרן, כשהיא מחפשת איזושהי בעיה, איך את שואבת את הרעיונות שלך. הנה, יש כאן תלמיד, אתם רואים שהוא מחזיק כאן איזשהו, איזושהי דרך לכתיבה. בואו תראו, תסתכלו על התלמיד. קרן, אנחנו לא רואים. קרן, תעשי סטופ שייר ותשתפי מחדש. שנייה. רגע. שנייה, אני לא מצליחה לעשות את הסטופ שייר, רגע. שנייה, אני מנסה לסגור את זה. רגע. ביקשנו מכם אני לא מצליחה לעשות את הרעיון של החקר, ומה הנה, עכשיו זה... עכשיו זה... אוקיי. עכשיו זה לשתף עם האודיו. ולשתף מסך. רגע. כן, שנייה. הופה, רגע. שנייה, זה פשוט מנגן לי פה פעמיים. הנה. רגע. share sound. הנה, עכשיו אתם תראו את זה. רואים את זה? לא. רואים את זה עכשיו? עוד לא. רואים את הסרטון? עוד לא? עכשיו רואים? יופי, ועכשיו לא. רגע, נתקתי את זה, הנה עכשיו רואים. share sound, בסדר. הנה, אני רוצה את התגובה של התלמיד בעצם. שימו לב, התלמיד הזה הוא הצליח לכתוב, ותראו איך הוא מרגיש. כתב. אז זה עובד. זהו, זה מה שאני רציתי להראות כאן. אוקיי? בעצם את הפעולה של התלמיד מההצלחה של המוצר שלו. זה היה חשוב לי להראות, זה מה שבעצם אני מחפשת בפרויקטים, אני מחפשת להביא את התלמיד למקום הזה, אוקיי? זו המטרה שלי בעצם. איך אני מגייסת את התלמידים לפרויקטים? ביקשו שאני אדבר על כמה נקודות.
בקצרה אני אגיד. אני נותנת את זה כהערכה חלופית, זאת אומרת, הם מקבלים על זה ניקוד של 10 או 15 נקודות בתעודה. הם מאוד שמחים לצאת מהשיעורים הפרונטליים בלי שום קשר לתגמול הזה ולעשות את הפרויקטים. יש לנו חדר מייקרים די מצ'וקמק, אבל העיקר הלב, אנחנו עובדים איתם. האנשים שעובדים איתי, עובד איתי מעצב תעשייתי, אנחנו לוקחים מעצבים תעשייתיים שהם או סטודנטים או יצאו עכשיו כאילו מהלמידה, ואז בעצם הם לוקחים מחיר נמוך ואפשר לעבוד איתם. התפקיד של המורה בתהליך הזה כשעובדים עם מעצב תעשייתי זה בעצם לעבוד על התהליך הפדגוגי ועל הדברים שהילדים צריכים ללמוד, כי המעצבים התעשייתיים הם מאוד אינטואיטיביים, הם בודקים פה בודקים שם והולכים קדימה, והניסויים צריכים להיות תקפים עם כל הדברים שצריך, אם הם מנסים משהו, מעגל התיכון צריך להתקיים, לא תמיד הם בכלל מודעים לו המעצבים, וההנחיה של התהליך שתיתן את המקום לתלמידים ואת הכבוד לרעיונות שלהם. מבחינת בחירת נושא, הנושא צריך להיות נושא שיש בו בשר לחקר, על מנת שהוא לא יתסכל את הילד, את התלמידים. אני מחפשת נושאים סדרתית, אני כל הזמן מחפשת, במיוחד ברגע שאני מסיימת פרויקט, אני מתחילה לחשוב על הפרויקט הבא של השנה אחרי זה, ואני חושבת על כל מיני רעיונות, איך אני יכולה, איזה בעיה אני יכולה לשים בפני התלמידים שהם יוכלו לחקור אותה, למצוא לה חלופות לפתרון וכולי. אני נעזרת ברכזי המשק החקלאי שלנו, שזה המקום להגיד שבמחוז ההתיישבותי יש לנו פלטפורמה מאוד מאוד טובה ותומכת לעבודה מהבחינה הזאת, כיוון שהאנשי משק נוצרות אצלם כל הזמן בעיות, גם בעיות, אם לא היו לו בעיות שנה שעברה, היום יש לו משהו חדש, וכל הזמן הם מנסים לשכלל ולשפר ואפשר להשתלב בזה. דבר נוסף זה אנשי מקצוע, אנשי אקדמיה שמוכנים לעזור. בדרך כלל אני נתקלת בתגובות מאוד חיוביות כשאני אומרת שאני צריכה עזרה בשביל תלמידים בחטיבה שרוצים לחקור את מה שאותו פרופסור או דוקטור חוקרים, הם שמחים לעזור. מה עוד? כן, הנושא של יציאה להרפתקה, איך להגיד את זה? אני גם מסתקרנת בתחילת התהליך מה יהיה בסוף. אני הולכת עם התלמידים את התהליך הזה. אני ממליצה לכם על זה כיוון שזה כיף. אוקיי? זה כיף, זה משהו שנעשה לצד הלמידה, וזה כיף, זה מחזק את הקשר עם התלמידים, זה מחזק את הקשר של התלמידים בינם לבין עצמם, ויש פה עשייה חינוכית שהיא מאוד, מאוד, מאוד חיובית לכל הצדדים. חשוב לדעת גם, זאת אומרת, לתת לתהליך לקרות, זאת אומרת, לפעמים דברים לא מצליחים ודגמים לא מצליחים, או פרויקט חקר שיכול, שאנחנו לפעמים באים אליו בגישה שזה 0 או 1 התוצאה, וזה יוצא, זה יכול להיות גם דברים לגמרי אחרים. אז אני לא רוצה לקחת יותר מהזמן. אם יש 3 דקות, אז אני יכולה להראות עוד סרטון שעשינו בנושא עבודה שתלמידי כיתה ז' עשו אצלנו בנושא של משבר האקלים. אם יש זמן, אם אין זמן, אז תמשיכו הלאה. דקה. ואני אשמח אם יש שאלות לעזור לכל מי שצריך ורוצה עזרה. בשמחה, בשמחה. אתם רוצים לראות את הסרטון או שאנחנו נוותר על זה? של תשימי לנו אותו אולי בקישור ואז נוכל לראות, ואני חייבת כרגע לשתף מסך ולהראות מי שנמצא בהשתלמות עם אורי על הנושא של החקר, שמע את קרן מספרת על החקר המדעי שאתם עושים, נכון? על הכנימות. כן. זה ממש עורר לי את הדמיון איך נראית כנימה, ושלחתי בחורה שעובדת איתי, שהיא עושה קורס עכשיו על בינה מלאכותית, יש לנו גם קורס כזה של חקר בשילוב בינה, והיא נתנה הנחיות, ותראו איזה יופי, את הכנימות שלך. אני לא יודעת איך נראות הכנימות שלך, אבל אני כבר מחכה לראות אותם ביריד של החקר, את התמונות ואת
בינתיים את יכולה להיעזר בבינה כדי לתאר אותם לתלמידים. אז עוררת בי השראה, קרן, גם בעקבות הסיפור שלך, במפגשים עם אורי וניר בשמחה, על החקר. אז בשמחה, תודה. בשמחה. תודה רבה. קרן, תודה רבה, באמת. בשמחה. תודה לכם. וקרן גם תציג ביריד, גם עבודה טכנולוגית וגם עבודה מדעית, אז שווה להכיר. אוקיי, אנחנו נעבור לנושא הבא שלנו, וזה בעצם שונות לומדים וחקר, ויעל תציג בעצם את הפעילות של מרכז המורים. רק אם אתה יכול רגע, אורי, לעבור רגע לשיקופית הקודמת, כדי שניתן את הקרדיט. אוקיי, אז הפעילות שאנחנו נחווה עכשיו, חלק קטן ממנה, זאת פעילות שבאמת פותחה על ידי מרכז המורים, על ידי ליאורה ביאלר, שבטח חלקנו מכירים אותה לא מעט שנים, ואנחנו ננסה היום בפעילות הקצרה שיש לנו עכשיו, בחדרים שתכף נתחלק אליהם, בעצם להיות לרגע אחד תלמידים, אבל עם עין בוחנת הנוספת שיש לנו, כי תמיד לכל מורה יש 3, אז עם העין השלישית לחשוב באמת קצת מה נדרש מהתלמידים, האם התלמידים שלנו היו מסוגלים לעשות את הפעילות הזאת כמו שהיא מוצגת, ואורי אתה יכול לעבור לשיקופית הבאה. אז הפעילות נקראת קרם ומהר, ואנחנו יוצאים אליה מתוך סיפור מקרה. אז סיפור המקרה הוא כזה, דנה רוצה להכין קרם שוקולד לעוגה שאהבתה, הזמן שלה קצר והיא תוהה מה כדאי לה לעשות כדי להכין את קרם השוקולד במהירות המרבית. בבית של דנה נוהגים לאחסן את השוקולד במקפיא. בבית של דן, חבר של דנה מהכיתה, שומרים אותו במקרר, ובבית של דניאל במזווה בטמפרטורת החדר. רגע לפני שנצא לחדרים, ושם נמשיך את הפעילות, אני רוצה שכל אחד יחשוב בדרך במעבר, אוקיי? מה הוא היה ממליץ לדנה לעשות. זאת הסיטואציה, ומה הוא היה ממליץ לדנה לעשות, ואנחנו עכשיו, אורי יפתח לנו 3 חדרים, ואנחנו נתחלק באופן רנדומלי לחדרים. לשם כך אנחנו בעצם גם נתחלק ל3 חדרים, ואנחנו גם נצטרך לשתף את המצגת כדי שיוכלו להיכנס ולקרוא את 3 הסקשנים השונים. כלומר, אתם תצטרכו להיכנס... המדריכים יש להם את המצגת. למדריכים יש את המצגת לכולם, אוקיי? אז אני כרגע מאפשר לכם בחירה לבחור את אחד החדרים, אוקיי? אני צריך 3 או לעשות כרגע אסיינינג אוטומטי לכולם בחלוקה שווה. תעשה חלוקה שווה ל3 חדרים, כל אחד מה יוצא... אוקיי, ואז המדריכים יעברו מחדר לחדר? בסדר. לא, כל מדריך יש לו את החדר שלו. טוב, בסדר. זה לא חלוקה אקראית. בסדר, אני יוצא את 3 החדרים ואני אכנס. אורי, תשים אותי בחדר אחד בבקשה. מי זאת? זאת גילה, כי פשוט אני רשומה על חדר אחד ולפי אורי, את המדריכים אתה צריך לשבץ לפי החדרים. כן, אבל זה לא קורה ככה, את יודעת. אם עושים אסיינינג אוטומטי, אז זה לא עושה. אז אפשר שכל מדריך יצטרף שנייה אחת. בואו נחפש את הפרטיסיפנט, שנייה אחת. אוקיי, באיזה חדר את רוצה להיות, גילה? 1. אוקיי, יש עוד מישהו שרוצה לעבור? כולם נכנסו לחדרים? אורי, אתה שמת אותי בחדר 3 במקום בחדר 2. אוקיי. אני צריכה להיות איתך ועם רותי בחדר 2, אז תעביר אותנו. בסדר, אני אעביר אותך. למרות שלא אכפת לי להיות בחדר 3, אבל תשים אותי בחדר 2. אני שם אותך בחדר 2. אוקיי. קרן, ואת באיזה חדר את רוצה להיות? אוקיי. אני אעביר את עצמי גם לחדר 2.
אז רגע, הנה אורי הגיע. אורי, אתה משתף את המצגת שלנו? או שאני אשתף? אני אשתף את המסך. אנחנו אוקיי. בחדר מספר 2. כן. זו בעצם קבוצת המשימה שלנו, אני לוחץ על 2, על נוסח ב' של המשימה. נכון. אז, ואנחנו צריכים רק לכתוב את התוצאות, את הסיכום של מה שעשינו כאן בקצרה. אז אולי אני אכתוב, טוב, אני או אתה, מה שנחליט. אז נדון בזה אולי ביחד, בואו נדון בזה ביחד. תכנון וביצוע, זה כאילו שונה קצת מקבוצה לקבוצה, יש חקר שהוא יותר פתוח, יותר סגור, אצלנו יצא משהו כזה די באמצע לדעתי. קרן, אני יכולה לציין רק מילה, אני עשיתי את זה, כלומר זה פעולות שאני עשיתי אותה. אוקיי, איפה? זה שאתה. כאילו אני לא יודעת, אני לא רוצה רק לקטוע אותך באמצע, אבל אם אני יכולה לתרום משהו מהבחינה הזאת של... אז יאללה, אז בואי תעזרי לנו, בואי נעשה את זה ביחד, כאילו הרעיון הוא לדון פה עם כולם. אין בעיה. לדון פה בכולם ולראות, בסוף לכתוב, רגע, אורי הלך, איפה הוא? אפשר אני לדעת מה כרגע היה. מתעסק גם עם העברות חדרים, קרן תנהלי את זה. אוקיי, רק אני רוצה, אין לי בעיה, אני רק רוצה פשוט שנוכל לראות את ההמשך של המצגת ולראות מה אנחנו צריכים בעצם לכתוב. אוקיי, אז אני אעביר שנייה אחת. אבל מה הנושא אפשר לדעת? אוקיי, אנחנו צריכים באופן עקרוני לפרט את המיומנויות הנדרשות מהלומדים בפעילות, ואחר כך לדעת האם הפעילות מתאימה לתלמידים שלנו, לכלל התלמידים, מה היינו שומרים, מה היינו מוסיפים, משנים, ואיזה קבוצת תלמידים לומדים הייתם נותנים את הפעילות בנוסח הזה, אוקיי? אז בואו נראה את הנוסח, בואו נראה איזה מיומנויות נדרשות מבחינת חקר. אולי תעשה עוד פעם את השאלה, כי אני לא יודעת אם כולם ראו את השאלה. נכון, אני לא יודעת, אני משתתפת בחלק הטכנולוגי של ההשתלמות, אז זה לא מוכר לי. זה לא קשור. לא, זה לא קשור להשתלמות הזאת. אז לא קשור, אז בואו נתחיל מא', כי הראיתם לנו שקף ב'. נכון, אנחנו בחדר ב'. זה חדר ב'. כן. מה שקורה טטיאנה, היא הייתה פעילות, יש 3 נוסחים, ואנחנו עכשיו קיבלנו את נוסח ב'. אנחנו רוצים לבחון קודם כל איזה מיומנויות נדרשות מבחינת חקר לגבי נוסח ב'. לאחר מכן לבדוק האם הפעילות הזאת היא מתאימה לתלמידים שאנחנו מלמדים אותם. האם היינו משנים משהו, מוסיפים משהו או מורידים משהו. ולאיזה קבוצת תלמידים הייתם משייכים את הפעילות ככתבה ולשונה. אוקיי? אוקיי. אני יכולה כאן אני יכולה להגיד מה אני חושבת בתור שעשיתי את זה? אפשר לחזור פעילות שנוכל לראות? בוא נקרא את הפעילות. אז זה מתחיל באופן עקרוני בלנסח את מטרת הניסוי. זוכרים, רצינו לעזור לאותה חברה שלנו להכין כמה שיותר מהר קרם שוקולד. אז צריך לנסח מטרת ניסוי, וכיצד היא קשורה לאתגר שקיבלתם. רק אולי טטיאנה לא יודעת שהיו 3 סוגים של חבילות, חבילה במקפיא, חבילה במקרר וחבילה במזווה. אלה 3 החבילות שהיו, ואנחנו מנסים לחשוב מה הייתה מטרת הניסוי. אנחנו נבדוק בדיוק, מה שאלת המחקר. אז זהו, אנחנו צריכים לנסח עכשיו מה מטרת הניסוי שלנו. לא, אנחנו לא מנסחים. כרגע יש את ההוראה לתלמידים. אנחנו רוצים לבדוק האם ההוראה לתלמידים, לכל התלמידים שלך מספיק ברורה. אם אומרים להם נסחו את מטרת הניסוי, וכיצד היא קשורה לאתגר שקיבלתם, האם זאת שאלה שהתלמידים שלכם יכולים להתמודד איתה, ואם לא, איך הייתם משנים אותה? מה הייתם משנים? אני חושבת שהיא לא ברורה מספיק. היא לא ברורה, אני עדיין, אולי... כאילו החלק הראשון תנסחו מה המטרה בניסוי, כאילו קודם תכננו את הניסוי, אבל לא משנה. מה זה כיצד היא קשורה לאתגר שקיבלתם? כאילו לא... האתגר היה להשיג כמה שיותר מהר קרם שוקולד. כן, בסדר, אז עכשיו אנחנו עושים איזשהו ניסוי לבדוק איך אנחנו עושים את זה, אז מה... כן, אבל כדי לעשות ניסוי צריך להתחיל מאיזושהי שאלה שאת הולכת לבדוק אותה בניסוי. אני לא רואה לא שאלה פה ולא נושא ולא מרכיב. אוקיי, אני יכולה לומר משהו? כן. אוקיי, א', הפעילות הזאת התפרסמה בזמן שהיינו בבתים, אוקיי? ובתור שכזאת היא הייתה רעיון מקסים לדעתי, ממש רעיון יפה שיכול היה לרתום באפס אמצעים את
את הילדים לעשות משהו בבית, גם בלי שום דבר שיש בו איזה סיכון או הנחיות מיוחדות או משהו כזה, זה דבר אחד. עם זאת, אם ילדים נמצאים בבית לבד, לתת להם את הדבר הזה הפתוח, ילדים בי"ב שלי שניגשים לבגרות לא יכולים לעשות את זה, בסדר? זה נורא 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 קשה, בטח מרחוק. מילא אם עושים את החלק הזה יחד עם הילדים על הלוח, ואז ניגשים לבצע משהו איתם, מילא. לתת להם ברמה כזאת לעשות בבית, זה אולי לקבוצות מצוינות או דברים מהסוג הזה, זו דעתי. אז אני נתתי להם הביתה משהו מאוד מאוד בנוי עבורם, אוקיי? ואז לבצע כל אחד היה יכול, כי זה היה מאוד קל, הם קיבלו הוראות מדויקות. הכל בסדר, אבל חסר פה מידע, חסר איזה משפט פתיח, איזה משהו, במה מדובר. איזה מידע חסר, אבל היה טטיאנה? סיפור, לפני רגע סיפרו את הסיפור. היא לא שמעה כאן. סיפור. היה סיפור, ורק אמרו שהיא תמצא מה הדרך. קרן, תעבירי את השקף. קרן, תראי את השקף. זה לא אני, להכין קרם מהר, תסתכלו בזה רגע. לא, אין בעיה, להכין קרם מהר. אוקיי, אז עכשיו הם צריכים להסביר מה הם רוצים לעשות כדי להגיע למסקנה איזה קרם הכי מהר. זה לא ישר כאילו... הייתי מחלקת את זה פשוט לשלבים יותר קטנים, אני גם חושבת שהם היו נאבדים לי לשאלה הראשונה. כאילו להגיד מה אתם חושבים שההבדל ביניהם, איך אפשר לבדוק את זה, לא יודעת, כאילו משהו לכוון, לפחות החבר'ה אצלי, הם היו בשאלה הראשונה, לא מבינים מה אני רוצה. כלומר, היה דרוש כיוון, כלומר, את מרגישה שאו שהיא תותנת לתלמידים מצטיינים להתמודד עם זה בצורה הזאת, או בעצם היית מפרקת להם את זה. עוד קצת לחלק את השאלה הראשונה. אפשר להגיד, אני יכולה להגיד שזה יכול להיות אולי פעילות סיכום, אחרי שעברנו על מיומנויות החקר, והם יודעים כבר כל מושג, מה זה מטרה, מה זה שאלת חקר, מה זה בידוד משתנים, אז לעשות את זה כפעילות סיכום, לפני שהם יוצאים לעבודת החקר הרצינית שלהם, או משהו כזה. כי באמת יש פה את כל המרכיבים במכה. אם אני חושב לדעת המיומנויות שלך מספרת להם על כך שאנחנו רוצים כמה שיותר מהר להשיג קרם שוקולד, והיית אומרת להם, נסחו את מטרת הניסוי, ואחר כך תסבירו כיצד מטרת הניסוי קשורה בעצם לאתגר שקיבלתם. השאלה אם הם בכלל יודעים מה זה מטרת ניסוי, כאילו מה זה המושג הזה, מה עושים? השאלה היא מכיתה ט', אם למדו מה זה מטרת ניסוי, צריך ללמד. לא. אז אני אומרת, זה פעילות סיכום. אני רוצה להגיד משהו לגבי מטרת ניסוי. אני עובדת על מיומנויות חקר כבר מכיתה ז', הכי בסיס, או דוח ניסוי כמו שקוראים לזה, ממש מכיתה ז'. מטרת הניסוי כבר תלמיד שמגיע לכיתה ט' אמור לדעת מה זה מטרת הניסוי. גם אם הם לא עושים עדיין חקר. כשאפילו אנחנו בודקים בכיתה ט' לא יודעת מה, משהו הכי פשוט, אני כותבת שם הניסוי, מטרה, מהלך, תוצאות, מסקנות. בכל ניסוי הכי פשוט שאני עושה, כבר מכיתה ז'. אז מטרת הניסוי, אני גם אומרת שתלמידים שלי אולי היו מתקשים, אם הייתי מביאה להם, זורקת להם את זה ככה לבד בבית, ברור לי שהיו מתקשים, אבל להכיר את המושג מטרת הניסוי, אני חושבת שתלמידים כבר שמגיעים לכיתה ט' אמורים להגיע להם. הם מקבלים את מטרת הניסוי כבר מוכנה, כאילו הם עושים ניסוי במעבדה, אז יש מטרת ניסוי, הכל מוכן, הם עוד לא ניסחו. נכון, אבל מטרת הניסוי, וגם כתוב את זה בסיפור, להכין קרם כמה שיותר מהר. בזמן הקצר ביותר, נכון. הקצר ביותר, אוקיי, הקצר ביותר. הם לא יזכירו את הטמפרטורה. אז בסדר, יכול להיות שלא יזכירו את הטמפרטורה, ויכול להיות שזה לא יהיה מספיק מדעי, יכול להיות שזה לא יהיה מספיק ברמה, אבל מטרת הניסוי, על פי הסיפור הקצר, הם יכולים לכתוב אותו ברמה מסוימת. אני חושבת שכן. משהו כזה כן. עכשיו, שאלה 2, איזה גורמים עשויים להשפיע על משך הזמן? על הגורמים שעשויים להשפיע על משך הזמן, עד לתחילת החתכת השוקולד, מה הגורמים? אז זה באמת דבר שאולי קצת קשה לתלמידים בכיתה ט', יכול להיות. אני גם חושבת שאולי תלמידים שלי גם היו מתקשים בשאלה הזאת, לדעתי שאלה קצת גם מורכבת. לנסח את שאלת החקר, זה רק באמת... רק אם הם הבינו את שאלה 2, הם יכולים לגשת לנסח את שאלת החקר. נכון. אם הייתם חושבים בכיתה את השאלה הזאת, התלמידים לא היו חושבים למשל שטמפרטורה התחלתית של השוקולד יכולה להשפיע, משך הזמן, טמפרטורת החדר יכולה להשפיע, הם לא היו עולים על גורמים האלה, חלק לפחות מהגורמים לבד?
לדעתי כן. טמפרטורה דווקא פה צועקת לשמיים, בגלל שזה מקפיא, מקרר וחדר. אוקיי. כן היו מגיעים. הם היו עולים על למשל סוג השוקולד שיכול להשפיע? או אחוזי הקקאו בשוקולד, או... שטח זה דברים שהם... הם היו עולים על חלק מהגורמים, אתם חושבים? יכול להיות. שהייתם מנחים אותם? אולי, אני חושבת שכן. אולי כן. אולי כן. לדעתי לנסח שאלות? הייתם עם שאלות מסוימות שיכוונו אותם? כלומר, הייתם מוסיפים אולי לתלמידים מסוימים שמתקשים להגיע לגורמים? הייתם אולי מבנים את זה לקבוצות של תלמידים אחרת? קבוצות של תלמידים שאתם יודעים שהם כן ירוצו ויזרמו עם זה, תלמידים שיצטרכו יותר הנחיה למה זה כוונה גורמים, ולתת להם דוגמה לגורם, כדי שיוכלו לעלות על גורמים אחרים? אתם איתי? כן. כן. אוקיי. לא, אני חושבת שזה מעורר, עבדנו על זה אתמול, בואו נגיד גילוי נאות, ולנו בתוך הסשן זה נראה מאוד ברור, ואפשר לעשות ככה וזה, ופתאום אורית באה ומורידה אותנו רגע לקרקע ואומרת, רגע, שנייה, אני מביאה את זה לילדים שלי, וזה נכון. האמת שאני לא ידעתי שזאת משימה שנעשתה בקורונה או במלחמה, כן. כאילו בבית, כן. אני לא ידעתי. במלחמה השנה זה התפרסם וזה נורא שימח אותי. האמת היא שלא ידעתי, לא קראתי מספיק לא ידעתי, אבל כן, פתאום אני רואה שיש פה מלא דברים, שרגע, שנייה, אולי לעשות את זה כן כפתיח, אולי ביחד, אני חושבת שפתאום מתעוררות המון שאלות, וזה... לא, ברור שמי שלא למד את מושגים של החקר לא יכול לעשות כזה דבר לבד. או שזאת הבניה של מושגי החקר, כאילו שדווקא דרך זה הייתי מתחילה, אפשר, כאילו גם הפוך. אפשר כסיכום, אפשר כפתיחה, ברור, צריכים לכתוב את זה לדעתי. או כסיכום או כפתיחה של לימוד של החקר, אבל בטח לא לזרוק להם את זה לבד, בלי שהם למדו מושגים שקשורים לחקר. אולי הדבר היחיד, לתכנן ניסוי, לא, הם לא היו מתכננים ניסוי עם בידוד משתנים לדעתי, כמו שצריך. בטח, אני אומרת לכם שוב, אני חוזרת, סליחה שאני חוזרת על עצמי, בתור מורה של כיתה י"ב שעוד מעט ניגשים לבגרות, 5 יחידות, לא חותמת לכם בכלל שכל הילדים, או אפילו רוב הילדים, תכננו ניסוי, אפילו בבגרות אין דבר כזה, שוב, זה כמובן, זה לא בחינה וזה הכל, רק זה קשה, אפילו ארגנות התוצאות בטבלה, לבנות טבלה מאפס, גם לי"בניקים קשה. סליחה על התבוסתנות, כן? אבל... לא, מסכימה איתך מאוד, ולכן זה דבר שצריכים לעבוד עליו מזין. מזין צריך לעבוד על הפלג הזה, תכננו ניסוי. תכננו ניסוי מזין, הדברים הכי פשוטים, כמו שפעם היינו עושים, אני זוכרת בזמנו, כמויות מים בצמחים שונים, תכננו ניסוי. כל דבר, יש את זה בהמון ספרים, חומרי הלמידה מוצפים בדברים האלה. תכננו ניסוי, לפעמים אנחנו מדלגים את זה כי זה באמת מורכב להם, אבל זה דבר שצריכים לעבוד עליו, באמת בכיתה זין. אנחנו תמיד רצים, כי אנחנו צריכים להספיק עוד חומר, ולא מספיקים כוח לטפל בזה, אבל זה דבר שכן צריך לעבוד עליו לדעתי מכיתה זין. גם רשימת חומרים מפורטת, זה לא תמיד יכולים לעשות את זה. זהו, אולי תעבור לשקף הבא, אורי? ואולי נתחיל לכתוב את הדברים שוב, הסיכום מסקנה. אז אותו דבר, אם אנחנו רוצים שהם יסיקו מסקנה, הם חייבים להבין מה זה מסקנה, למרות ששוב, זה דבר שעוד צריכים לעבוד עליו מכיתה ז', לדעתי כל ניסוי אפילו הכי פשוט, מה המסקנה, מה ההבדל מתוצאה למסקנה, ולהמשיך לענות על השאלות. באיזה שלב של הלמידה אתם חושבים שכן אפשר לעשות הנחיות מהסוג הזו, שבכלל אי אפשר לתת כרגע בחטיבת הביניים בכלל הנחיות כאלה, גם בשלבים אחרים? אני רוצה, אני חושבת שאפשר, נגיד, אצלנו בט' הם עושים את הניסוי חקר ארוך טווח, נגיד 3 שבועות ניסוי, ותוך כדי הם כותבים. קבוצות שמתקשות, אני עושה להם ניסויים כאלה, שהם קצרי טווח, בשיעור הם מתחילים ומסיימים, אז זה יכול מאוד להתאים לקבוצה, אחרי שלמדנו את החקר, קבוצה יותר מתקשה שלא הצליחה להגיע, או שלא הייתה, או שהחסירו ניסוי שהוא ארוך טווח, ככה
בדיקות לאורך 3 שבועות, אז הם בשיעור אחד עושים את הניסוי, וההנחיות פה, אחרי שהם כבר יודעים, ההנחיות פה הן די יפות ומסודרות, אבל זו קבוצה שכבר עכשיו עושה את העבודת חקר שלהם, אז לדעתי זה יכול להתאים. לא יכול לתת להם את זה עכשיו כרגע, למשל, כרגע לתת להם סיפור מקרה, להיכנס לכיתה מבלי שהם עשו את הניסוי, ולהגיד להם עכשיו כרגע, תכננו מערך ניסוי, תתכננו את המטרת הניסוי, תתכננו איזה גורמים וכן הלאה, תציעו רעיונות, כיצד אפשר לבצע את הניסוי הזה, לא יכולת לתת להם את זה. לא, יכולתי לתת להם, אבל זה אחרי שכבר, אצלנו מתחילים קודם וללמד את מיומנויות החקר, איזה 3-4 שיעורים, עם ניסויים מאוד מאוד קטנים כאלה, שכל פעם מקדם אותם, לכתוב שאלת חקר, סתם עושים ניסוי ואז לומדים לארגן את זה בטבלה, ואז עוד ניסוי ואז עושים אותו בגרף, ורק אז הם ניגשים להציע את הצעת המחקר שלהם. אוקיי, בסדר. בואו נצטרף כרגע קצת לחדרים ונראה קצת, ונסגור כרגע את כל החדרים כי אנחנו צריכים... לא, אורי, אנחנו צריכים לכתוב תשובות בשקף האחרון שלנו. לא, אנחנו לא נכתוב כרגע את הדברים, אנחנו נצטרף לכולם ונעשה שיחה במליאה, קרן. בסדר? אז יש עוד שקף נראה לי, לא? אין עוד שקף? לא, זה פשוט... רגע... אני יכולה להוסיף משהו שזה... בשמחה אפרת. אני רק מילה, אני רואה, אפשר? כן, אפרת. שזה שוב, ברגע שזה נעשה בבית, למשל זה ניסוי שמאוד מתאים להגיד לילדים, תצלמו את עצמכם, מבצעים אותו, ממיסים את השוקולד, מקפיאים את השוקולד, ואפילו מתעדים דברים שהם עשו, גם לא בדרך סופר מדעית, אבל גם דבר כזה של תמונות עם הסברים. חווייתי, משהו חווייתי. כן, זהו. כן, כי זה קושר את זה שעשו את זה בבית, זה נקשר בדיוק. נכון. כן, בסדר, אבל פה זה לא, זאת לא הייתה המטרה. יש לנו עוד 14 שנים, אנחנו כולם עפים בחדר הראשי. עפים, ועם המשקל שלי, עם המסה שלי עפים. אז תשגרי אותנו, יאללה רותי. יאללה, 4, 3. אפרת, תודה על ההערות, באמת. לקבוצה שהייתה בחדר מספר 1, בדיוק הפסקנו שאמרנו שאנחנו נשלח לכם את הקובץ המקורי, ששם באמת יש חלק שני חווייתי יותר של קוביית שוקולד בפה. טוב, אז אני שמחה לפגוש את כולנו שוב בחדר המרכזי, וככה נשמח ממש ככה ב2-3 משפטים, אם אפשר ככה כל חדר יגיד מה חשבתם על הפעילות שקיבלתם. אני כבר רומזת לכם שבכל חדר הפעילות נראתה קצת אחרת, ושבסוף תקבלו את הפעילות הזאת עם כל האופציות, וכל אחד יוכל לקחת את זה לכיתה שלו אם ירצה, ולהחליט איך הוא לוקח את זה לכיתה שלו באיזה אופן. אז חדר מספר 1, הקבוצה של גילה, מי רוצה להגיד כמה מילים, מה חשבתם על הפעילות שהוצגה לכם? אני אשתף מסך אם זה בסדר, כי כתבנו כמה דברים. אוקיי, כרגע זה מבולגן, אבל כתבנו את כל מה שנאמר. דיברנו על זה שבאמת הניסוי, שהרעיון הוא פשטני ולכן הוא מתאים גם לנושא הלמידה בזין. ויחד עם זאת, נאמר שמבחינת המיומנות של בניית טבלה, של השערה, יש פה יכולות, ושל הרפלקציה, זאת אומרת, הרפלקציה של אחרי הניסוי בהקשר להשערה שלהם, יש פה חשיבה מסדר גבוה. אם היה צריך לתת את זה... את רוצה להראות את הפעילות? את רוצה להראות רגע את הפעילות בכמה שניות? כי מי שהיה בחדר אחר לא יודע איך נראה... אין לנו כרגע זמן לזה כרגע, זו אותה פעילות של כולם. אני מציע להתקדם הלאה. רק להגיד שבנוסח שלנו
פשוט כן, המורות היו, הרכזות אמרו שכן היו עושים שינויים בהתאם לקבוצה, הם כן היו לוקחים את זה לתת חלשה או לשכבה זין, וכבר מזין לאפשר תהליכי חקר בדרגה גבוהה יותר, ואם זה בתת אז כן לקחת את זה לתת חלשה, אבל כן עדיין קצת יותר לאתגר אותם, כמו ששלומית אמרה, שינסו לחשוב קצת יותר, לחשוב יותר לעומק ובאופן קצת יותר עצמאי. מקווה הפעילות שלכם הייתה מאוד מפורטת. מאוד מפורטת, ממש ממש, הנה מפורטת, כבר הציגו להם את שאלת החקר, רק ולחשוב מי הגורם המשפיע, הגורם המושפע. אוקיי, תודה רבה גילה. תודה רבה גילה. מאחר שאנחנו קצרים עם זמן ויש לנו ממש יש לנו עוד כמה דברים, אני אסכם את חדר 2 ואחר כך חדר 3 יסכמו את הדברים. אז חדר 2 קיבל בעצם את הפעילות מפורטת באופן חלקי, והתחושה של רובנו היא שחסר פירוט, שתלמידים יהיה להם מאוד קשה לבצע כיתות רגילות את המשימה הזאת ללא פירוט וליותר קביים לאורך הדרך, למרות שהניסוי הוא מאוד פשוט, אבל השאלות החקר שמופיעות דורשות יותר פירוט. מה עם קבוצה מספר 3? מישהו רוצה להציג מהקבוצה שלנו? חווי, את רוצה להגיד ככה את הלך הרוח? תפתחי מיקרופון. אצלנו הייתה, לנו בעצם נתנו 3 סוגי שוקולדים ושאלו איך להמיס את זה, או איך ליצור את הקרם בצורה המהירה ביותר. לא היה לנו בכלל נתונים, אנחנו התלבטנו בקבוצה אם זה מתאים לשכבת זין, או שזה קצת יהיה להם קשה מדי להרכיב מזה איזשהו ניסוי. לא הייתה לנו בכלל שאלת חקר, אז בכלל על מה אנחנו רוצים בכלל לבדוק. יעל, יש עוד משהו רונית, עוד משהו שאנחנו ככה התלבטנו בינינו על מהי בכלל שאלת החקר ולמי זה מתאים. בהתחלה חשבנו שזה מתאים לכיתה ז', בסוף אמרנו שאין מספיק נתונים ואולי לכיתה ז' זה קצת קשה מדי. אין לנו בכלל שום נתונים, אין לנו שאלה, אין לנו איך להתחיל בכלל. סיכמתי או שחסר? לא, סיכמת מעולה. אצלנו בעצם הייתה מה שנקרא פעילות של חקר פתוח. כלומר, חוץ מסיפור המסגרת, את כל השאר התלמידים היו צריכים בעצם לייצר או ליצור בעצמם, שזה ברגע הראשון זה היה נראה אולי לחלק מאיתנו לא בעייתי, או כן, ולאט לאט הבנו שזה לא כל כך פשוט לתלמיד לקבל כזאת משימה, יאללה צא לעבודה, לא אומרים, וקצת ניסיתי להוביל לאחור, איך בדרך כלל אנחנו נותנים לילדים את הניסוי כלשהו, לא משנה, והגענו לזה שבדרך כלל אנחנו נותנים להם את הפרוטוקול, אנחנו נותנים להם את שאלת החקר, אנחנו עוד מסבירים להם איך לעשות את הניסוי, ולהביא אותם לדרגה הגבוהה, זה תהליך, צריך פה לעשות עבודה. אבל כן, מישהי אמרה, מי דיברה ואמרה שזה דווקא מסקרן. כלומר, הגישה הזאת, הדרך הזאת היא מסקרנת. אוקיי, אנחנו נעבור עכשיו כרגע בעצם לאושרה, ושתספר לנו קצת על מיומן ידע. אושרה, את כרגע באנמיוט ותפתחי את על מיומדע. מיומדע. אני כן אשים, רק כדי שיהיה שלום לכולם, אני אשים ככה שיהיה ברקע את המצגת, סתם שיהיה לנו משהו צבעוני מול העיניים. יש לך 7 דקות. 7 דקות זה מה שיספיק לנו, אנחנו לא צריכים יותר. רק איך אני עושה? טוב, בעיקרון, אז אני אזכור. אז שמי אושרה, אני רכזת מדעים בקריית חינוך דרור, שזה בית ספר ענק, ובהמשך למה בית ספר ענק בלשון המעטה, אני חייבת להגיד, ובהמשך למה שככה דיברו בעניין של השונות וההתאמה, אז 2 דברים שככה נעשים אצלנו, ככה, האחד, ושמעתי את זה גם כאן, עולה בשיח לפחות בחדר שאני הייתי,
נושא של למידת הנושא החקר בצורה ספירלית כבר מכיתה ז', כל מיני מושגים שאנחנו מלמדים ומתייחסים אליהם כבר מכיתה ז', וכל פעם מוסיפים לזה עוד מיומנויות, כשגם המורים וגם הילדים שולטים במושגים האלה. חוברת למורה שמחולקת בתחילת השנה, עם רשימת המושגים, עם מערכי שיעור, בכל מה שקשור לדגשים על מיומנויות, וגם שפה משותפת. עקרונות חט"ב זה ראשי תיבות של חזרות, תנאים שווים ובקרה, וכשמשתמשים במילים האלה אז הילדים מכירים את זה. ומשימות הערכה שממש נבנות, בכיתה ז' ובכיתה ח' אנחנו בוחנים על יצירת טבלה, שרטוט טבלה או שרטוט גרף, כל מיני דברים כאלה שמכינים אותם, גם להגיש דוח מעבדה זה חובה אחת למחצית. זה בעצם הרעיון של החקר בראייה תלת שנתית, כך שהם מגיעים לכיתה ט', כשהם קצת עם יותר ידע, זה החוברת, שתראו מה הם מקבלים כזה, זה השער לחוברת, זה דוגמה למיומנויות, רשימת מיומנויות שנמצאת גם בחוברת, שהם מקבלים רשימה מה מדגישים בכיתה ז', מה הולך לכיתה ח', ובעצם בכל מערך שיעור, כשאני מחלקת את הרצף השנתי, אז יש התאמה בין מה שקורה בספר, אנחנו עובדים עם הספרים של מטמון, והספרים של מטמון הם מאוד מכוונני מיומנויות, ואז יש לכל נושא להתמקד בהעברת מגרף עוגה לגרף עמודות וכך הלאה וכך הלאה, אז זה חלק מהמידע שהם מקבלים. ובעצם כשאנחנו מגיעים לכיתה ט' ועושים את הניסוי, אז יש כאן שלל נושאים, ומכיוון שאנחנו, סתם כדי שתבינו שהשנה לדוגמה אנחנו 16 כיתות בשכבה ט' ו-13 בח', 12 בז', אז שכבה ט' זה תמיד ככה שכבה ענקית, ותחשבו שכל 4 כיתות מתחלקות לעוד 5 קבוצות, אז מה שאצלנו קורה זה שכל מורה בוחרת את הנושא שאליו היא מתחברת, ומתאימה את זה גם לתלמידים. זאת אומרת שיכול להיווצר מצב שמורה עם כיתה מסוימת תעשה את הנושא של שמרים, שזה שיעור אחד וסיימנו, ועם כיתה אחרת היא כן תחליט ותבחר לעשות נביטה. אז באמת, ויש מורה שאוהבת מאוד פיזיקה, אז אנרגיית גובה זה הנושא שלה, או בכלל כל מיני, גם מנופים, המורה הזאת הרבה פעמים עושה דברים שקשורים לפיזיקה, אז זה באמת מה שאני למשל אוהבת את מיקרוביולוגיה, אז הרבה פעמים כל אחת נוגעת בתחום שמדבר אליה, ועושה את זה בדרך אחרת, שגם ההנגשה לתלמידים, כמו שראינו בעבודה שהייתה עכשיו, שכל הנחיה היא אחרת, אז גם ההנגשה לתלמידים היא כזאת, זאת אומרת, יש תלמידים שהמורה יכולה, שיש לנו קבוצות מצוינות, אז אנחנו אומרים להם, תבחרו מה שאתם רוצים, וכל אחד מביא את הרעיונות שלו, ויש כאלה שהמורה בוחרת כמה נושאים, מביאה את הנושאים, הילדים בוחרים את הנושא, ונותנים להם את ההצעה לניסוי. זה מאוד מגוון, וממש מתקיים בהתאם לרמה של התלמידים, ולמה שהמורה רוצה. עכשיו, הרעיון הוא, מה זה מיומדה? מיומדה זה הברקה של אחת המורות, שילוב של מיומנויות עם מדע. בעצם למשך מספר שנים עשינו עבודת חקר משותפת עם צוות לשון. עבודת חקר משותפת עם צוות לשון זה אומר שההנחיה לכל מיני נושאים כמו טקסט ממזג וטקסט מפעיל שצריך להיות במהלך הניסוי, ההנחיה הזאת נעשית על ידי המורות ללשון. המורות למדעים נותנים את הצד המדעי של הקטע, את נקודת המבט המדעית, ומורה ללשון נותן את נקודת המבט הלשונית, כשבעצם כאן יש ככה דוגמה למכוון, שגם כשאנחנו בודקות את המבחן, אז את זה המורה למדעים בודקת, ואת זה המורה ללשון בודקת, והילדים מקבלים את המכוון הזה שהם יודעים מה הם נבחנים בלשון, ועל מה צריך לשים לב במדעים, וזה איכשהו גם זולג אלינו המורות למדעים, זאת אומרת שגם אנחנו לומדות להשתמש, הכיוון הוא להגיע למצב שבו המורות למדעים כבר יצליחו לעשות את כל המיומנויות הלשוניות, ללמד גם טקסט, מיזוג טקסטים, ללמד גם טקסט מפעיל, להשתמש במושגים כמו משלב לשוני גבוה, זה משהו שכבר למדנו מהמורות ללשון, לעשות את זה. אז ככה זה בעצם נבנה, זה כבר מתרחש כמה שנים אצלנו בבית ספר,
בתחילה זה היה בהקצבה תקציבית של מורות שממש נמצאות באותו שיעור ביחד, היום כבר לא. זהו, זה הרעיון של החקר שקורה אצלנו בדרור. עמדתי בזמנים? בגדול. בגדול. מצוין. אז אני רוצה ככה לסכם, אם זה בסדר ברשותך. כן. אז קודם כל, אושרה הציגה בעצם מענים שהם פיתחו בבית ספר שלה, לאתגרים שאנחנו עלו וזיהינו אותם בפעילות. אחד, איך נותנים מענה לשונות לומדים ושונות מלמדים, בדרך של לתת בחירה בנושאים, בחירה בחקר פתוח, חקר סגור, איך מטמיעים מיומנויות מורכבות כמו מיומנויות חקר, שאלת שאלות, תכנון ניסוי, לעשות את זה בעצם תלת שנתי, ואני מציעה אפילו להכניס את הכל לקלאסרום חקר שילווה את התלמיד 3 שנתי לאורך תהליך הלמידה שלו. והפתרון הבעיה הנוספת, איך בעצם תומכים ומחזקים מיומנויות שפתיות שהן קריטיות ביישום של תהליך החקר השלם. ופה הפתרון היה באמת שיתוף פעולה עם צוות כישורי שפה. אז אושרה, תודה על השיתוף, ואני מזמינה את כולכם להצטרף גם ביום רביעי ב7:30 למפגש עם אורי וניר שעוסק במיומנות של כתיבת דיון, שזה בדיוק המיומנויות שמשלבות גם מדע אבל גם מיומנויות שפתיות. אז רגע לפני שאנחנו נפרדים, 3 דקות לפני שככה אנחנו מסכמים, אמרתי בהתחלה שיהיו 3 מתנות או כמה מתנות בסיום. אז המתנה הראשונה שאני רוצה ככה באמת להזמין אתכם ליהנות ממנה, היא המתנה של יריד החקר המדעי טכנולוגי. אורי, אם אתה יכול לשתף את השקופית של, או שאני אשתף, של יריד החקר, כן, מה שהיה קודם. זה היה טוב, הירוק, אחד למעלה, תחזור קודם. זה לא יריד החקר המחוזי, זה זה. זה היריד החקר המחוזי. לא, לא. כן. יש את הירוק הזה. הירוק הזה זה המתנה השנייה. טוב. אז המטרה, זה לא זה, אני אראה לכם תכף. יריד החקר המחוזי הוא ב7 למאי, כמו שכתוב כאן פה למעלה, רונית. טוב, אני מיועד השנה להיות במתכונת היברידית, כזו שתאפשר לכל המשתתפים לקחת חלק בדרך שמתאימה להם ולתלמידים שלהם. היריד מתוכנן להתקיים בחממת עין שמר, חממת הבית של המינהל ההתיישבותי, אני מבינה שיש להם פה נציגות, מתוכנן להיות חווייתי ומעשיר. נרצה לדעת אם אתם איתנו בטופס ההרשמה שיעל תפרסם. מורים, רכזים שנדרשים לתמיכה בהנחיה, גם בהיערכות להצגה ביריד, מוזמנים להגיע כמו שאמרתי ביום רביעי, באמת שם הדיון יהיה, נעסוק בכתיבה של הדיון ואיך מתארגנים. מי שנדרש לשעות, אני יכולה לומר שיש גם שעות שאולי אפשר יהיה לקבל, מי שעדיין רוצה כדי להצליח ליישם או נדרש, תגידו, נבקש את זה דרך המפקחים והמנהלים. אם יש מישהו שצריך איזשהו תקצוב כלשהו, תציפו, יש סיכוי שנצליח גם פה לתת פתרונות ומענים, אנחנו רוצים אתכם איתנו, אז זאת באמת המתנה הראשונה. מתנה שנייה היא בעצם בחממה מחבקת אחרת, חממת הערבה, אנחנו מתכננים סמינר של 3 ימים, ב7 עד 9 לאפריל, לצוותים מובילים שמבקשים לקדם למידה מבוססת מקום. עדיפות למורים מפונים, מבתי ספר מפונים, ולמי שמבקשים לרענן תהליכי הוראה למידה במדע וטכנולוגיה, ובמקצועות המדעיים המשיקים, אקלים, גיאוגרפיה, למי שפתוח לצרף שותפים חדשים מהסביבה הקרובה, הרחוקה, האקדמית, וסקרנים לגלות מקומות חדשים לחקור, ובעיקר לרקום חלומות למציאות שבה חקר מדעי טכנולוגי עדכני ומענה, שזור כחוט השני, קישור למתעניינים אצל אורי. המתנה השלישית היא בעצם משרד החינוך מתקצב היום שעות ותהליכים לקדם שפה, מתמטיקה ואנגלית. אני מזמינה אתכם לעלות על העגלה ולחשוב איך מדע וטכנולוגיה ממנפים את עצמם על ידי חיבור לתחומים האלה. אתם מוזמנים להיעזר בנו, אני כן יכולה לומר שאני אשמח שתיגשו למנהלים שלכם,
תציעו את ההצעות שלכם, ויש סיכוי שאפשר יהיה לקבל צוותים שיתמכו בתהליכים שמקדמים שפה, שמקדמים מתמטיקה, אם אנחנו מדברים על גרפים, וגם אנגלית. לעשות פרזנטציה בשפה אחרת זה יכול להיות מעניין, ועדיין מדבר מדע. ולקינוח, מחר בשעה 5 ניפגש במפגש של רמה להכיר הערכה מבוססת בינה. מפמ"ר מדות תקיים מפגש נוסף יחד עם מרכז מורים שיעסוק במיומנויות חשיבה מערכתית וכתיבה טיעונית, שכנראה יבואו לידי ביטוי במבדקי הערכה הללו. אז קודם כל אני מזמינה אתכם גם להצטרף לדבר הזה, כי גם המבדק הזה או התהליך הערכה יכול להיות בשבילכם איזשהו כלי שתוכלו להיעזר בו במהלך חודש מאי ויוני, שתתכננו את השנה הבאה, ואולי גם נראה איך בעצם בינה יכולה לעזור לנו גם בתהליכי הערכה. את כל זה אנחנו נעדכן. אז אני רוצה להגיד תודה לכל מי שככה הצטרף אלינו, ולצוות צוות המדריכים. יעל הכינה שאלון, טופס ככה לרפלקציה, הוא נמצא בקישור, אז אם אתם תיקחו עוד דקה או שתיים תיכנסו אליו, הוא נמצא בצ'אט כרגע, אוקיי, פה למטה. ותמשבו אותנו. גם למשב, אבל גם כבר לתת הצהרת כוונות ולהגיד לי אם תרצו להגיע ליריד הפיזי בחממה, או תרצו להישאר בווירטואלי, כדי שאנחנו נוכל להיערך ולתת מענה גם לאלה וגם לאלה. אז יש לכם בשאלון הזה גם איזה הצהרת כוונות לגבי... יש גם מקום שאתם תמיד יכולים גם לכתוב משהו שאתם רוצים להוסיף, להגיד. אנחנו קוראים את כל הדברים האלה בעיון רב. זהו, אז אם יש עוד מישהו שרוצה להגיד ככה... אני קצת, לרגע שנייה הייתי בחוסר ריכוז. הדבר הזה בערבה שלפני רגע היה בשקופית, איפה יש פרטים עליו? אורי, אתה... יישלח בצורה מסודרת, שלח. במייל, בוואטסאפ, בדרכי התקשורת המקובלות שלנו. אין בעיה, לא חייבת שפספסתי איזה משהו ושהיה איזשהו קישור, בסדר, אין בעיה. לא, אבל אנחנו נשלח את זה, זה ככה באמת הזמנה מאוד מעניינת, מעניין אותנו גם לדעת. ואיפה תשלחו קישור למפגש רמה? הקישור למפגש רמה, יעל, את תשימי את המכתב. הקישור למפגש רמה נשלח במכתב שהגיע אל כולכם כבר לפני שבוע או משהו. אפשר להקפיץ שוב, כי כל כך הרבה מכתבים מגיעים. אנחנו גם פרסמנו את זה גם באתר שלנו, אפשר להיכנס לאתר ושם יש... אני יכולה גילה לשים קישור? אני אשים את הקישור בקבוצת הרכזים, בסדר? עם כיתוב שזה הקישור למפגשי רמה עם שעות ימים, זה מופיע פעמיים, אחד מחר ואחד מחרתיים, אחד אחרי הצהריים ואחד בשעות העבודה, אז כל אחד יכול למצוא לו את הניואנס שמתאים לו מבחינת המפגשי רמה, אז נשמח לפגוש אתכם גם שם. וגילה, תשימי גם את הקישור. ותמיד תדעו שאתם יכולים להיכנס לאתר של מדע וטכנולוגיה של המחוז ההתיישבותי, יש לכם פה גם קישור ליריד החקר שפרסמנו פה, שהוא יהיה גם פיזי הפעם, ואת כל הדברים שאתם צריכים, וחומרים ללמידה, וגם ההשתלמויות שיש לנו, פיתוח מקצועי, כאן יש בסרגל, בקלות אתם מגיעים, גם אם אתם רוצים להנחות את התלמידים שלכם בכל הקטגוריות של החקר, אז יש לכם כאן באופן מסודר את כל ההנחיות, תשתמשו באתר הזה, זה בשבילכם, בצורה מסודרת וקלה. אז גילה, תשימי שם גם את הפרסום של חממת הערבה, וגם את הפרסום של הצהרת כוונות על ההשתתפות ביריד, באופן המקוון או הפיזי. בסדר גמור. אפשר להסביר מה זה אומר יריד מקוון? איך זה יתנהל? אורי ינהל את היריד שבעצם נתחיל אותו דיגיטלית, והשלב הבא אנחנו בינתיים נקלוט בחממה את מי שיגיע פיזית, זה הכיוון, להתחיל מוקדם משהו מרחוק, ואחר כך לעבור למפגש פיזי. אז כמובן מי שיבחר להיות מרחוק לא יהיה מקרוב.
כן, ומה יהיה מקרוב ומה יהיה מרחוק? אנחנו נעדכן. בכל מקרה המטרה היא לראות את התלמידים מציגים את עבודות החקר שלהם, שזו מיומנות מאוד מאוד חשובה. לראות אותם מספרים מה הם עשו, מה הם בחרו, למה הם בחרו לחקור, תהליכים שהם עשו, את התוצאות, המסקנות, ואם יש להם גם רעיונות, מה אפשר לעשות עם זה? כי באמת המטרה שלנו כל הזמן לחבר לאקסלרטורים שבאמת יוכלו לממש את הפוטנציאל, וקרן את יודעת שזה אתגר, אבל אנחנו מנסים כל הזמן לעשות את זה עם אגף חדשנות, לבחור באמת רעיונות של ילדים ולחבר אותם, לפתח אותם בפועל. אז אולי זה יהיו התלמידים שלכם, הלוואי. אז זה הרעיון של החקר, לא משנה אם הוא מקוון או לא מקוון, המטרה היא באמת שהתלמידים יציגו, כמובן בחקר הפיזי תהיה גם פעילות ודברים שהם באמת חווייתיים. להגיע לחממת עין שמר זה לקבל השראה. נראה לי שכל מי שנכנס לחממה הזאת, ואני לא יודעת אם עוד הנציגה שלהם, מירב, מיכל, מי הייתה כאן? סיגל, אני רואה אותו פה, אני לא יודעת, אם בלי מצלמה, אבל כאן. לצאת עם חיוך גדול ועם שמחה גדולה. והנה, סיגל, קבלו. אני רק רוצה לומר משהו לתאריך, זה מאוד קרוב לבחינת הבגרות במעבדה. לי למשל יש בחינת מתכונת במעבדה באותו יום, ועוד אנשים בצוות המדעים והביולוגיה שלנו מגויסים להשגחה על בחינות המתכונת. זה בעיה פרטית אפרת, אז אנחנו נחשוב איך פותרים אותה, בסדר? טוב. נמצא את המודל המתאים ביותר. להתראות, תודה רבה לכולם. תודה רבה. לילה טוב. תודה שהגעתם. תודה רבה. אל תשכחו לענות על השאלון, הוא נמצא בצ'אט. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. בוודאי. קודם כל, זו פעם ראשונה שאני שומעת שזה יהיה היברידי, וזה אומר שבמקום להכין מצגת, שזה משהו שהוא יותר נגיש, אני צריכה ללכת, להכין פוסטר, להדפיס את זה. לא, את יכולה להכין גם את המצגת, את יכולה להחליט שאת עושה אותו במודל המקוון. אבל אם אני רוצה אולי לבוא, אני צריכה אישור מבית ספר, אני צריכה הסעה, זה לא משהו שאני יכולה להגיד שיש היום תקציבים דרך מינהל חברה ונוער, שמיועד באמת לתת גם מענים לזה, אבל כן, צריך לבקש ולדאוג, ואם אפשר יהיה למצוא פתרון ברמה מחוזית, אני אשמח לבדוק את זה גם, אבל גם בדרך כלל אפשר לפתור את זה ברמת בית ספר. לגבי המעבר של מצגת לפוסטר, אני אשמח, אורי, נחשוב איך אפשר לעזור, איך עושים את זה במהירות. בסדר גמור, ויש לכם מושג כמה זמן המפגש של רמה יהיה? כן. לא. הם כתבו שעת פתיחה, הם לא כתבו שעת סיום, אז אין לי מידע. נחווה כולנו מחר, מי שייכנס מחר, אז מי שיהיה מחרתיים כבר ידע. אז תרשמו, כי אני מחר לא יכולה, אני אשמח לדעת כמה זמן זה היה, כי אני באמצע יום בית ספר. אוקיי, נעדכן. אני רוצה רק לשאול או להעיר, אני סימנתי שאנחנו רוצים להגיע לכנס, במידה ולא נוכל ונרצה לעבור לזום, אז כאילו איך מעדכנים, איפה מעדכנים, או שעוד ישלחו תפסים? מדריכים, יש לכל בית ספר מדריכה, קרן המהממת, המדריכה שלכם. אוקיי, אז דרכה, סבבה, בסדר. תודה, לילה טוב. תודה רבה. תודה, לילה טוב. לילה טוב. כיף לפגוש את כולכם.